תגידו, אז אין יותר מדי עמותות נשים? ובטח כולן טובות ומיטיבות, אז למה עוד אחת? ובמה אתן שונות? בישראל פועלות לפחות 50 עמותות למען קידום נשים. וכאשר הקמנו את עמותת פנים חדשות בשנת 2011, בחרנו חזון דינמי משתנה לפי צורכי השעה. התנדבות מקצועית בדגש על מצוינות אישית כערך מחולל הצלחה ומעורר השראה. אנחנו גאות להיות היום בכנסת באירוע לציון יום האישה הבינלאומי שמוקדש השנה לגבורתן של נשים במלחמת חרבות ברזל, וגאות כמשמר מגדרי בכנסת להביא בשורה שמשקפת את הביצועים של חברי הכנסת למען קידום נשים בחקיקה וביזמויות, ולהבין מה בעצם עושים היום ואיך ניתן לשנות ולשפר את כל מה שקורה היום בכנסת. אני מאוד גאה להיות במשמר המגדרי וגם במשמר המגדרי הבינלאומי, שאנחנו יוצאים למשלחות כדי לקדם את כל מה שאנחנו עושות. הפעילות שלנו בעצם להגיע לוועדות הכנסת ולהשתתף בפעילות הציבורית של חברי הכנסת במהלך הקדנציה שלהם בכל הנושא של חקיקה שמקדמת נשים. מאוד מאוד חשוב שנרחיב את העשייה שלנו גם לחו"ל, לקדם הסברה. חשוב לנו ליצור שיתופי פעולה. אנחנו משתמשות ברול מודל, זאת אומרת, המרצות עם נשים מוצלחות, רק נשים, לוקחים אותם לסיורים באקדמיה ובתעשייה כדי להראות כמה העולם הזה יפה וטוב. והכל אנחנו עושות בהתנדבות, ואני חושבת שבזה שאנחנו מתחילים בעמותה שלנו פה בהעצמה נשית, זה ירד גם לדור הצעיר שלנו, דור של תלמידות תיכון. אנחנו נראה הרבה יותר מהן משתלבות בתפקידים טכנולוגיים בתעשייה, באקדמיה וגם בצבא. שמטרתה סללת נערות ללימודים מדעיים וטכנולוגיים למען צמצום הפערים בחברה הישראלית. אנחנו פועלות גם במישור הלאומי, גם במישור החברתי, כדי לקרב לבבות, וגם כמובן קידום בין מגדרי, כי אנחנו לא רוצות לדבר רק על קידום נשים, אלא בין מגדרי, נשים וגברים. אנחנו עוסקים במיזם מאוד מאוד חשוב בימים האלה, מיזם שנקרא לובשים אחדות. מיזם שכל מטרתו קירוב לבבות, כדי שנשים תגענה ותצלחנה. לשתף פעולה עם נשים דרוזיות, בעיקר בנושא של קידום מעמד האישה. אנחנו מתחילות בפעילות בבתי ספר. עשינו את זה בחשיבה משותפת יחד עם הנשים הדרוזיות, וזה דבר מדהים. אנחנו כבר בשלב מאוד מתקדם. הילדים שלנו בבית ספר הכירו את הערכים המשותפים בינינו לביניהם. לתת לנשים צעירות, נשים בתחילת הדרך שלהן, את הדלת שאין להן לפתוח ביום-יום, ולקבל את השוויון שמגיע להן. אני הגעתי למקום שנמצאת בו היום ורוצה להמשיך את הדרך הזאת, ואני באמת רואה את המקום הזה פותח דלת להמשיך את הדרך של לקדם נושאים מגדריים במדינה, כדי שתהיה לנו מדינה עם חברה טובה יותר. ומה לומר לכם? 14 שנים של עשייה התנדבותית, של פעילות חברתית ולאומית, הם גאווה ואהבה, ששמורה לאלה שנותנים ויודעים חדווה ונתינה וסיפוק מים, לא כמס שפתיים ולא כהתייפייפות, אלא כדרך חיים של ישראליות עוצמתית ומחבקת. מה שבאמת מרגש להיות חלק מהעמותה הזאת זה ההון האנושי הנפלא שבתוכה. מגוון, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינת גילאים. אחת העמותות לדעתי המקסימות שיש.